התרת הדם של הצדיקים בגברות נגמר היום ברצח, רצח בדם קר על ידי שוטרים שמשסים אותם יום יום לפגוע בכל הזכויות של הנערים האלה, ועכשיו הם רצחו אחד ופצעו את השאר וממשיכים לעשות את הפשעים שלהם. מפקד ימ"ר ש"י צריך ללכת הביתה, כל השוטרים שקשורים באלה צריכים ללכת הביתה, וצריכה לקום ועדת חקירה לבדוק את כל היחס לנוער הגבעות. אחרונה שאני מזהיר אתכם, חברים, עליכם לפנות את הציר, אתם מפרים את הסדר.